התלמוד, יצירת המופת האדירה שטובי המוחות היהודיים עמלו בהבנתה והעמיקו חקר בדבריה, מאז חתימתה לפני כ-1500 שנה ועד ימינו אלה. בהיכלי הישיבות, במקומות עבודה ובבתי מדרש, צוללים בים התלמוד, לומדים, דנים, מתווכחים ומתענגים. הרב זמיר כהן, בסדרת שיעורים מן התלמוד, מסביר ומבאר, משנה אחר משנה, דף אחר דף, מנבחי התלמוד היהודי. אנחנו בדף האחרון של פרק חמישי במסכת ברכות, דף למד ד' עמוד א', במשנה. האומר יברכו חטובים, הרי זה דרכי מינות. הקטע הזה נמצא כאן בסוגריים, כי הוא שייך למשנה במסכת מגילה, מופיע שם, ויש שגרסו אותו גם כאן. האומר יברכו חטובים, זה נחשב דרכי מינות, ולכן משתיקים אותו. מה יש בזה שהוא אומר יברכו חטובים? שהוא אומר מי שטוב יברך אותך, כלומר הצדיקים, אבל מי שלא טוב, מי שרשע, לא יברך אותך. וזה לא בסדר. למה זה לא בסדר? כי רואים שרצון השם, שאפילו אנשים שהם עדיין לא מתוקנים ולא הגיעו לשלמות שלהם וחוטאים בכל מיני עניינים, עדיין כל אבא רוצה לראות את הילדים שלו לא בצורה שאלה מנדים את אלה ומסלקים אותם, אומרים רק אנחנו קשורים לאבא וכל השאר לא קשורים לאבא. ואת זה הגמרא אומרת בקריטות, לומדים את זה גם בסממני הקטורת, שיש 11 סממנים, והאחד מהם הוא החלבנה. אז נכון שהוא לא בתוך העשרה, הוא לא בתוך המניין, אבל החלבנה, אף על פי שריחה רע, מצרפים אותה גם כן לסממנים של הקטורת. למה עשה את זה הקדוש ברוך הוא? הרי הקטורת היה ריחה כל כך חזק, עד שכתוב שקלה לא הייתה מתבשמת בירושלים, כי הבושם של הקטורת היה כבר מחפה ומחסה על כל בושם אחר. אז בתוך בושם כזה חזק, למה להכניס חלבנה? אולי אם לא תכניס, יהיה יותר חזק. אבל זה רצון השם להראות שכולם צריכים להיות בקרבה לקדוש ברוך הוא מאוחדים. כשיש דברים לא בסדר, אז צריך להיפרד מהרשעים, לא ללמוד מהם. אבל כלפי בורא עולם, כל עם ישראל הם אחים ומאוחדים כאיש אחד בלב אחד. לכן האומר יברכו חטובים, הרי זה דרכי מינות, מכיוון שזה נגד הרצון השם. יש שהסבירו בצורה אחרת, כך בתלמוד ירושלמי מבאר, האומר יברכוך הטובים, זה כאילו שהוא אומר, מי שטוב יברך אותך, מי שלא טוב יש לו אלוהים אחרים. אז עושה את זה שתי רשויות, לכן זה דרכי מינות. העובר לפני הטבע וטעה יעבור אחר תחתיו. כלומר, שליח ציבור שאומר את חזרת השץ, ובחזרה טעה, בזמנם היו נוהגים להתפלל בעל פה, וממילא כשהיה טועה, פעמים שהיה נתקע ומתרגש ולא יכול להמשיך הלאה. אפילו שאומרים לו, הגעת ל... הוא לא מסוגל להמשיך, מתבלבל. אז העובר לפני התיבה וטעה, והוא לא יכול להמשיך הלאה, יעבור אחר תחתיו. כלומר, מישהו אחר עומד במקומו וממשיך את התפילה. ולא יהיה סרבן באותה שעה. זה שמכבדים אותו, אומרים לו בכבוד, כבודו ימשיך את התפילה במקומו, לא יהיה סרבן באותה שעה, כי לא כבוד התפילה שיעשו שם הפסק ארוך, הפסק מרובה. כי בדרך כלל, כשמכבדים אדם שיעלה להיות שליח ציבור, נראה בהמשך בגמרא, לא צריך להיראות להוט שהוא מיד רץ ומקבל את התפקיד. אלא יש שלבים של סוגי סירוב של דרך ארץ. אבל כאן, שהתפילה הופסקה באמצע, לא יהיה סרבן באותה שעה, אלא מיד יעלה וימשיך איפה שהקודם הפסיק. מאיכן הוא מתחיל? מתחילת הברכה שטעה זה. כלומר, מי שהיה לפני כן שליח ציבור וטעה באמצע הברכה, אז הוא חוזר לתחילת הברכה וממשיך אותה ומשם ממשיך את כל התפילה. העובר לפני התיבה לא יענה אמן אחר הכהנים, מפני הטירוף. מה זה טירוף? בעברית של היום אדם מטורף נחשב אדם חסר דעת לחלוטין, אז לא מבינים מה זה טירוף שכתוב כאן. אבל פירוש המילה טירוף בעברית זה ערבוב. כמו שטורפים את הביצים, מה זה לטרוף את הביצים? מערבבים אותם. אז גם כאן, מפני הטירוף, פירושו מפני הערבוב, שלא תתערבב דעתו. הוא מתפלל עכשיו את תפילת החזרה, מקריא לכהנים את הברכה שהם צריכים לומר, אם הוא גם צריך להקריא להם, וגם להיות מרוכז בעניית אמן על מה שהם אומרים, ואחר כך שוב להמשיך שים שלום
איפשהו בתור שליח ציבור צריך להמשיך, עלול כל זה להתערבב לו בראש והתבלבל בתפילה. לכן לא יענה אמן אחר הכהנים, שיהיה מרוכז בתפקיד שלו עכשיו להיות שליח ציבור. ואם אין שם כהן אלא הוא, לא יישא את כפיו. אם הוא השליח ציבור הוא הכהן היחיד, לא יישא את כפיו מאותה סיבה. למה? כי הוא צריך עכשיו לשאת כפיו, אחר כך שוב לחזור לתפילה, עלול להתבלבל. ועכשיו הוא שליח ציבור, אז הוא פטור מלהיות מברך בברכת כהנים. ואם הבטחתו שהוא נושא את כפיו וחוזר לתפילתו, רשאי. כלומר, אם הוא מובטח בעצמו, מכיר את עצמו, שהוא לא מתרגש ולא מתבלבל, והוא כבר מסודר בתפילה, בדרך כלל אצל מי זה מצוי? חזן שהוא ותיק בתפילה, שהוא רגיל בזה. בדרך כלל, מי שמתחיל להיות שליח ציבור, אימת הציבור עליו, והוא נלחץ מהר, מתבלבל מהר, דרוך כל הזמן. אבל אדם שכבר מורגל במשך השנים להיות שליח ציבור, הכל נעשה אצלו בזרימה, בקלות, אז הוא יכול להיות גם שליח ציבור, ויכול להיות גם עולה לברכת כהנים, ועושה את הכל מבלי להתבלבל. אז אם הבטחתו שהוא נושא את כפיו, כלומר שהוא מובטח בעצמו שהוא נושא את כפיו, וחוזר לתפילתו, רשאי. עד כאן המשנה. נעבור לגמרא. תנו רבנן. העובר לפני התיבה צריך לסרב. כלומר, כשמכבדים אדם שיעלה להיות שליח ציבור, אז לא יעלה מיד להראות שהוא להוט לקבל את התפקיד, אלא יסרב. ואם אינו מסרב, דומה לתבשיל שאין בו מלח. בעברית של היום, זה אדם חסר טעם. זה נקרא תבשיל שאין בו מלח. שהוא לא, אין לו גישה. הוא מיד הולך לקבל את התפקיד. ואם מסרב יותר מדי, דומה לתבשיל שהקדיחתו מלח. תבשיל שהקדיח זה תבשיל שנשרף. כל תבשיל צריך שיהיה בטעם. אם הוא נשאר על האש יותר מדי, נשרף. יש תבשיל שהוא נשרף לא מחמת האש, אלא מריבוי מלח. שמו בו יותר מדי מלח. מי שטועה מרגיש בעירה של מלח בפיו ולא יכול לאכול. אז מצד אחד צריך לסרב. מצד שני צריך לא להגזים בסירוב. כיצד הוא עושה? פעם ראשונה יסרב, שנייה מהבהב, שלישית פושט את רגליו ויורד. כשפעם ראשונה אומרים לו בכבוד שיעלה, אז יעשה תנועה שיכבדו מישהו אחר. יסרב, שנייה מהבהב. מה זה מהבהב? נראה רש"י, כלומר, מזמין עצמו כמו ננער לעמוד. כלומר, הוא מראה שהוא מוכן, אבל בכבדות. שלישית, פושט את רגליו ויורד. כשבפעם השלישית, מי שמכבד אותו, אומר לו בכבוד, הוא עושה תנועה כזאת שהוא לא כל כך רוצה, אומר לו בכבוד, עושה תנועה שהוא מוכן, פעם שלישית, עולה ונהיה שליח ציבור. זה עניין של שניות, לא תורך ציבור, אבל בצורה כזאת, הוא ניגש לדבר בצורה מכובדת. המילה מהבהב, שמדברים היום על להבהב באורות וכו', זה לקוח מכאן, זה המקור, שפירושו לא דולק ולא כבוי, משהו באמצע כזה. אז זה לקחו מכאן. תנו רבנן. שלושה רובן קשה ומיעוטן יפה. ואלו הן שאור ומלח וסרבנות. שאור, זה אלה השמרים שהיו שמים בעיסה. זה לא בדיוק השמרים כמו של היום, אלא השאור שלהם זה סוג בצק שהחמיץ מאתמול. זה נקרא שאור. כשהם מסיימים להכין את הבצק של האפייה של היום, היו אופים את הכל ומשאירים חתיכת בצק קטנה בקערה, לא רוחצים את הקערה, משאירים את הגיגית, בגיגית הזאת את הגוש בצק מאתמול, מחר מוסיפים עליו קמח ומים ולשים, והוא מחמיץ אותו שוב. וכן למחרת. לכן זה נקרא החמצה, כי זה מלשון חמוץ. השאור תמיד היה בו חמיצות מסוימת. אז אם יש מעט שאור, מצוין, הבצק תופח, כי בלי שאור הוא לא יתפח, יישאר כמו מצה. יותר מדי שאור, כשאופים את הבצק, מרגישים בו טעם של חמיצות יתרה. לכן, רובן קשה ומיעוטן יפה. מלח, אותו דבר, תבשיל בלי מלח, אין בו טעם. יותר מדי, אי אפשר לאכול. סרבנות, מכבדים אותך, לסרב מעט זה מכובד, לסרב הרבה, הגזמת. אמר אבונה, טעה בשלוש ראשונות חוזר לראש, באמצעיות חוזר לאתה חונן, באחרונות חוזר לעבודה. ורב אסי אמר, אמצעיות אין להן סדר. יש מחלוקת בין רב אונה לבין רב אסי איך להתייחס לברכות האמצעיות. שניהם מסכימים ששלושת הברכות הראשונות, שהם מגן אברהם, מחיי המתים והאל הקדוש, אלה שלושת הברכות הראשונות בתפילה, הם מסכימים ששלושת אלה הם מקשה אחת. לכן אם טעה שם, חוזר לראש. למשל, אדם שבמקום המלך הקדוש בעשרת ימי תשובה, אמר האל הקדוש.
ולא תיקן את עצמו תוך כדי דיבור, חוזר להיכן? לתחילת התפילה. למה שלא יחזור לאתה קדוש? כי שלושת הברכות הראשונות הן מקשה אחת. אלא אם כן היה חזרת השליח ציבור, והוא טעה, שליח ציבור, אז פה אומרים לו, תחזור לאתה קדוש, כי נקדישך ונעריצך, הקדושה שם חילקה, וזה הפך אותו לבפני עצמו, גם שלא יהיה יותר מדי תורך ציבור. שלושת הברכות האחרונות הן שייכות לברכת ההודעה. אז בברכת ההודעה, כשמסיים בהם, גם הם כולם מקשה אחת, שאם טעה בהם, חוזר לתחילתן. אבל האמצעיות, איך להתייחס לאמצעיות? בזה יש מחלוקת. רב הונא סובר שהברכות האמצעיות כולן מקשה אחת. כמו שהראשונות, שלושת הראשונות מקשה אחת, האחרונות מקשה אחת, כך גם כל הברכות האמצעיות של הבקשות נחשבות מקשה אחת. ממילא אם הוא טעה שם, באחת מהן, לאיפה חוזר? לאתה חונן, כי הוא קלקל את כולם. אבל לדעת רב עשי, כל ברכה וברכה נמדדת בפני עצמה מהאמצעיות, כי נכון שכולם בקשות, אבל כל בקשה עוסקת בתחום אחר. זה עוסק בחוכמה, זה עוסק בתשובה, זה עוסק בסליחה. לכן, רב עשי אמר, אמצעיות אין להן סדר. כלומר, לא סידרו אותם לפי סדר מסוים כמקשה אחת, אלא כל אחת היא בפני עצמה נידונת. למה נקת לשון אין להם סדר? לומר, לא רק שהם לא מקשה אחת, אלא אפילו הסדר שלהם הוא לאו דווקא. כלומר, אדם שהתפלל, ופתאום שם לב שהוא דילג על ברכה אחת. דילג על ברכת השיבנו למשל. ואחר כך פתאום שם לב שהוא דילג על השיבנו. מה יעשה? לפי הדעה הראשונה, לדעת רב הונא, תחזור לאתה חונן ותמשיך משם לפי סדר. כי יש פה מקשה אחת שאם קלקלת קטע, הכל ישתבש. אבל לדעת רב עשי, אין להם סדר. נכון שהגעת עכשיו לשמע קולנו, אבל אתה יכול שם, לפני שמע קולנו, לומר את ברכת השיבנו שדילגת עליה, ותמשיך אחר כך את שמע קולנו. כי הברכות אין להם סדר, לא מדובר במקשה אחת, אלא כל אחת חשובה בפני עצמה. ואם דילג אחת, יכול לברך אותה אפילו שלא במקומה. מטיב רב ששת, מאיכן הוא חוזר? מתחילת הברכה שטעה זה... מקשה רב ששת, בדין של אדם שמחליף את השליח ציבור שטעה, מאיכן הוא אמור לחזור שוב על הברכה, אמנם כאן הגרסה חוזר, במשנה כתוב מתחיל, אז או שזו ברייתא, או שהמשנה, הוא מצטט את המשנה רק בשינוי גרסה. אבל מדבר באותו עניין, של אדם שטעה בברכה, שליח ציבור שטעה, והשני מחליף אותו. מאיכן הוא חוזר? מתחילת הברכה שטעה זה, תיובתא דרב הונא, יש כאן קושייה על רב הונא. כי רב הונא אמר שכל הברכות האמצעיות הן מקשה אחת, ואם הוא טעה צריך לחזור לאתה חונן. לפי דבריו, כשזה עולה במקומו ומחליף אותו, למה הוא לא חוזר לאתה חונן? אמר לך רב הונא, אמצעיות, כולהו חדה ברכתנין הוא... רב הונא יסביר לך מה שכתוב, חוזר מתחילת הברכה שטעה זה, הכוונה מתחילת אתה חונן. זה הפירוש מתחילת הברכה שטעה זה. כי התנא מחשיב את הכל כמו דעתו, שהוא סובר שכל הברכות הן ברכה אחת, כל האמצעיות. לכן מה שכתוב מתחילת הברכה, זה לא כמו שאתה מקשה מבין שהכוונה שאם הוא טעה בהשיבנו, הוא חוזר לתחילת השיבנו. אלא מתחילת הברכה זה כל הברכה. הוא קורא לזה ברכה אחת, שזה אתה חונן. אמר רב יהודה, לעולם על ישאל אדם צרכיו לא בשלוש ראשונות ולא בשלוש אחרונות, אלא באמצעיות. למה? כי השלוש הראשונות הם שבח, השלוש האחרונות הם הודאה, אז רק באמצעיות שם יכול לבקש את מה שהוא רוצה. דאמר רבי חנינה, ראשונות דומה לעבד שמסדר שבח לפני רבו. נכנס לפני האדון, קודם מתחיל בשבח. אמצעיות דומה לעבד שמבקש פרס מרבו. פרס זה לא כמו בעברית של היום, שפירוש המילה פרס זה אם עשית דבר מיוחד מגיע לך פרס. אלא פרס בלשון חזל זה עניין של שכר, עניין של משכורת. כי פירוש המילה פרס זה לפרוס את הלחם לשניים. אז כשאומר פרס הכוונה חלק, שמבקש חלק מרבו, בעברית פשוטה, מבקש חלק, הכוונה מקבל שכר, מבקש ממנו שכר. אז אמצעיות דומה לעבד שמבקש פרס מרבו, כלומר מבקש מהאדון שיעזור לו וייתן לו ויסייע לו.
אחר עונות, דומה לעבד שקיבל פרס מרבו ונפטר והולך לו. אז מה הוא עושה באותה שעה? אומר תודה. אז זה ברכות ההודעה שבסוף. תנו רבנן, מעשה בתלמיד אחד שירד לפני התיבה, בפני רבי אליעזר, והיה מעריך יותר מדי. כלומר, בתפילה היה מעריך בדברי תחנונים ובקשות. אמרו לו תלמידיו, רבנו, כמה ערכן הוא זה? תראה כמה הוא מעריך. אמר להם, כלום מעריך יותר ממשה רבנו? דכתיב ב את 40 היום ואת 40 הלילה אשר התפללתי. פעם שנייה שעלה משה רבנו להר סיני, 40 יום ו-40 לילה, התפלל רק שהקדוש ברוך הוא ימחה לעם ישראל. אז אמר, אתם קוראים לו שהוא מעריך, וכי מעריך יותר ממשה? הוא כמה עכשיו פה התפלל? עוד 10 דקות, עוד 5 דקות. משה רבנו 40 יום ו-40 לילה התפלל. אז זה לא נקרא מעריך. שוב מעשה בתלמיד אחד שירד לפני התיבה בפני רבי אליעזר, זה אותו חכם, והיה מקצר יותר מדי. אמרו לו תלמידיו, כמה קצרנו זה? אמר להם, כלום מקצר יותר ממשה רבנו, דכתיב אל נא רפא נא לה. כשמרים קיבלה צרעת, משה רבנו במשפט אחד התחנן, ואמר אל נא בבקשה, רפא נא לה, תרפא אותה. כלומר, אמר הצר רבי אליעזר ללמד אותם, שלא יהיו ביקורתיים יותר מדי, וידעו לדון כל אדם לכף זכות. כי יש אדם שעכשיו מרגיש יותר חיבור, יותר קשר, יותר צורך להאריך בתפילה, אז זה בסדר גמור שמאריך בתפילה. יש אדם שמרגיש עכשיו שדווקא הקיצור הוא הנכון עבורו. אז הוא עכשיו מקצר בתפילה. כלומר, לא, אין הכוונה שהוא מקצר במה שחזל תקנו לנו, אלא הכוונה שלא מוסיף עוד בקשות ותחנונים מעצמו. שזה בסדר וזה בסדר. הכל לפי העניין. אמר רבי יעקב, אמר רב חסדא, כל המבקש רחמים על חברו, אין צריך להזכיר שמו. שנאמר, אל נא רפא נא לה, ולא כמדקר שמה דמרים. הכוונה, כל אדם שמבקש רחמים על חברו, בפניו. אם זה שלא בפניו, ודאי שצריך להזכיר את שמו. עושים מי שברך, מברכים את האדם הזה, מזכירים את שמו ושם אמו או שם אביו. אבל אם הוא נמצא שם, לא צריך להזכיר את שמו. אלא אומר, יהי רצון שקדוש ברוך הוא ירפא אותך ויחזק אותך, ייתן לך פרנסה, בריאות, יברך אותו מה שרוצה לברך אותו, יכול לברך אותו ישירות מבלי להזכיר את שמו, כי הוא נוכח במקום. ואת זה לומדים ממשה רבנו, שמרים שהייתה נוכחת במקום, מה אמר משה רבנו? לא עשה לה מי שברך עם השם שלה ושם אמא, אלא אמר אל נא רפא נא לה, לה, כי היא פה. תנו רבנן, אלו ברכות שהאדם שוחה בהן. כלומר, המקומות שצריך להתכופף בהם, הברכות הם באבות תחילה וסוף, בהודעה תחילה וסוף. ואם בא לשוח בסוף כל ברכה וברכה, ובתחילת כל ברכה וברכה, מלמדין אותו שלא ישחה. הברכות שהאדם שוחה בהן באבות תחילה וסוף. כשאומר בתחילה השם שפתי תפתח הופיע גיתי לתך, זה רק הקדמה לתפילה. זה לא חלק מהתפילה. זה שמבקש רשות לדבר. אחר כך כשאומר ברוך אתה השם, קורא. כשאומר ברוך, מקופף את הגב. כשאומר אתה, מקופף את הראש. השם, זוקף. אז זה בברכה הראשונה. אחר כך ברוך אתה השם, מגן אברהם, אותו הדבר. למה? כי כשהוא בא לפני המלך, בתחילת הברכה, בסוף הברכה הראשונה, קורא. אחר כך, לקראת הסוף, שלושת הברכות האחרונות, מתחיל במודים, אחרי המחזיר שכינתו לציון, במודים קוריאה. ואחר כך בברוך אתה השם, הטוב שמך ולכן האלה הודות, גם כן, גם שם קוריאה. זה נקרא בתחילת אבות ובסוף, ובהודעה גם כן בתחילה ובסוף. ואם בא לשוח בסוף כל ברכה וברכה, ובתחילת כל ברכה וברכה, הוא רוצה להדר. וכשאומר אתה חונן, רוצה לכרוע. וברוך אתה השם חונן הדעת, רוצה לכרוע. מלמדין אותו שלא ישחה. למה זה כמו מחזה כיוערה שמראה עצמו כאילו שהוא מתבטל יותר מדי. מנסה להראות את עצמו שהוא מתבטל. אתה לא במדרגה הגבוהה הזו של צריך להרגיש את עצמך שאתה נמצא שם. די במה שתקנו חכמים. כי בהמשך נראה שאנשים גדולים היה להם את הנוהג הזה. והנה מסביר כאן. אמר רבי שמעון בן פזי, אמר רבי יהושע בן לוי משום בר כפרה. הדיות כמו שאמרנו. מה זה הדיות? אדם מן השורה. זה כמו שאמרנו, שכך היה קוריאה בתחילת וסוף אבות, בתחילת וסוף ההודעה. כהן גדול בסוף כל ברכה וברכה. והמלך תחילת כל ברכה וברכה וסוף כל ברכה וברכה.
אמר רבי יצחק בר נחמני, לדידי מפרשלי מנד רבי יושע בן לוי, הדיוט, כמו שאמרנו, כהן גדול תחילת וסוף כל ברכה וברכה, המלך כיוון שקרא, שוב אינו זוקף. שנאמר, ויהי כחלות שלמה להתפלל וכו', קם מלפני מזבח השם, מכרוע על ברכיו. לפי הדעה הראשונה, אדם רגיל קורע וזוקף בתחילת וסוף ברכת אבות, בתחילת וסוף ברכות ההודעה. כהן גדול ומלך הם בדרגה יותר גבוהה מאשר אדם רגיל, לכן הם צריכים יותר להראות התבטלות לקדוש ברוך הוא. כמה שאדם נמצא במקום יותר גבוה, במעמד יותר מכובד, ככה צריך יותר להראות התבטלות, ואצלו זה לא מחזה כיוערה. כי דווקא משום גדולתו הוא צריך יותר להראות שהוא בטל לרצון השם. לכן כהן גדול בסוף כל ברכה הוא ברכה. כשאומר אתה חונן הוא לא קורא, אבל כשאומר ברוך אתה השם חונן הדעת, וברוך אתה גם כן קורא. אותו דבר ממשיך הלאה, כל ברכה וברכה, בתחילת הברכה לא קורא, בסוף הברכה קורא. אבל המלך, תחילת כל ברכה הוא ברכה, וסוף כל ברכה הוא ברכה. כמו שבמודים, בתחילה ובסוף, אפילו שבמודים אין ברוך אתה השם בהתחלה, כמו אם מודים אנחנו לך, שאתה הוא השם אלוקנו. ככה גם המלך כשאומר אתה חונן צריך לכרוע, במזדקף. אתה חונן לאדם דעת, הוא למד לאנוש בינה, מזדקף. אחר כך, כשהוא זקוף אומר, וחונן הוא מאיתך חוכמה בינה ודעת, אחר כך שוב קורא, ברוך אתה השם, חונן הדעת, וזוקף, ברוך אתה, בהשם, זוקף. אחר כך הברכה הבאה, אותו דבר, תחילת וסוף כל ברכה וברכה. אז מי שהיה רואה מלך ישראל מתפלל, היה רואה אותו, קורא וזוקף הרבה פעמים בתפילתו, 18 פעמים. אמר רבי יצחק בר נחמני, לדידי מפרשלי מנד רבי יושע בן לוי, לי מפורש ממנו של רבי יושע בן לוי, כלומר אני למדתי ממנו שזה שונה. הדיוט, כמו שאמרנו. כהן גדול, תחילת וסוף כל ברכה וברכה. פה חסרה מילה, תחילת וסוף כל ברכה וברכה. כלומר, מה שאמרת קודם על המלך זה דווקא הכהן גדול, תחילת וסוף כל ברכה וברכה. והמלך שהוא בדרגה יותר גבוהה מהכהן גדול, כיוון שקרא, שוב אינו זוקף, בתחילת העמידה היה אומר, שם שפתי תפתח, הופיע גיתי תהילתך. ברוך אתה השם, נשאר קוראה, עד עושה שלום. את כל העמידה היה אומר בקריאה, ובעושה שלום היה הולך לאחוריו. כך שהמלך מרגיש התבטלות גמורה לפני רצון השם. ככה רואים גם בתורה, שהמלך כשהיה דן ושופט, היה חייב להחזיק ספר תורה בחיקו. היו עושים לו ספר תורה קטן, שלא יהיה לו קשה יותר מדי, אבל היה צריך להחזיק ספר תורה וכך היה דן. למה? כי להיות מלך זה כוח גדול שיכול להיות מאוד הרסני, מאוד משחית. כי הוא בידו להמית את מי שהוא רוצה ולכנוס את מי שהוא רוצה ולאחרים כספים יכול לעשות מה שהוא רוצה. אז גם אם בתחילה הוא בא לירת שמיים, עם השנים עלול להישחק. לכן צריך להחזיק ספר תורה, והייתה בחיקו וקרה בכל ימי חייו, כך כתוב בתורה, תזכור שאתה כפוף ומשועבד לספר של בורא עולם. לכן מחזיק אותו תמיד ביד. אז ככה גם בעניין של התפילה. תנו רבנן, קידה על אפיים. ותיקות בת שבע אפיים ארץ. מה זה קידה? כשהאדם עומד זקוף על רגליו, אבל מכופף את הראש כמעט עד הרצפה. זה נקרא קידה. כך בת שבע כשנכנסה לפני דוד לדבר איתו, ושאלה אותו מה זה צריך להיות שאדוניהו הכריז על עצמו כמלך, אתה הבטחת שבני שלמה הוא יהיה מלך במקומך. אז כשנכנסה לפניו, היא קדה לפניו. כלומר, עמדה על הרגליים, אבל התכופפה עם ראשה עד קרוב לרצפה. זה נקרא קידה. קריאה על ברכיים, שנאמר מכרוע על ברכיו. זה מה שנאמר אצל שלמה. קריאה זה שאדם מתכופף עם הברכיים על הרצפה, ואחר כך מכופף את הראש גם כן עד למטה. מעין מה שהערבים עושים היום בתפילה, שזה הם למדו מעם ישראל את צורת התפילה הזו שהייתה בזמנם, צורת הקריאה. השתחוואה, זו פישוט ידיים ורגליים, שנאמר, הבוא נבוא אני ועמך ואחיך להשתחוות לך ארצה. פישוט ידיים ורגליים, שמשתתחים על הרצפה ופושטים את ידיהם ורגליהם, ממש משתתח על הרצפה. כך היה בבית המקדש, שהיו קוראים ומשתחווים ונופלים על פניהם, היו ממש משתתחים. אמר רב חייא ברדה רב הונה, חזנה לאו לאביה ורבה דמצלו עצלויה. הוא העיד, ראיתי את גדולי הדור, אביה ורבה,
שהם מתים על צידיהם. זה נקרא מצלו הצלויה, שהם מזיזים את עצמם לצד. מתי היו עושים את זה? בנפילת אפיים. אחרי וידוי יש נפילת אפיים, את המזמור שאומרים. אז הם היו נשענים על הצד, וככה היו אומרים נפילת אפיים. היו כאלה בנפילת אפיים שהיו ממש משתתחים לגמרי, נופלים על פניהם כפשוטו. אבל זו דרגה מאוד גבוהה, שכתוב שמי שלא יודע שיענה, כלומר שקדוש ברוך הוא ודאי יענה לתפילתו, אסור לו להגיע למצב כזה של קריאה גמורה. אביי ורבא מצלו הצלויה, היו מתים את עצמם על הצד. האשכנזים עד היום נוהגים ככה, כשאומרים נפילת אפיים, מתים את ראשם על היד. תן אחדה, הקוראה בהודעה, הרי זה משובח. ותן יעידך, הרי זה מגונה. מקום אחד כתוב בברייתא, שהקוראה בהודעה משובח. זה הנהגה טובה. ותן יעידך, מקום אחר כתוב, הרי זה מגונה. איך זה מסתדר? לא קשיא. הבתחילה, הלבסוף. אם הוא קורא בתחילת הודעה, אז זה לא טוב. אם בסוף, זה טוב. מה זה הבתחילה א' בסוף? רש"י מסביר שבתחילה קורא, ובסוף זה מגונה. כלומר, אם בתחילה קורא במודיעים, זה טוב. אבל בסוף, והטוב שמחה הולכן האלה הודות, על זה כתוב שזה מגונה. אומרת הגמרא, רבה קרא בהודעה תחילה וסוף. רבה לא היה עושה כך, היה קורא גם בתחילה גם בסוף, כתוב הרי זה מגונה. אמרה לרבנן, עמייקה עביד מורחי, אמר לו, חזנה לרב נחמן דקרה, וחזנה לרב ששע דקעבד אחי. אמר, אני ראיתי את גדולי החכמים, שככה הם נוהגים, שקוראים גם בסוף, אז אני עושה כדבריהם. והתניה קוראה בהודעה, הרי זה מגונה. מה יענו כל החכמים האלה שהם אמוראים, לא יכולים לחלוק על ברייתא. מה יענו על הברייתא הזו שכתוב, שהקוראה בהודעה, הרי זה מגונה, וחייבים להסביר את זה, שזה נאמר על הסוף. ההתחלה בסדר, מודים אנחנו לך, אבל הסוף, והוא קורא גם בתחילה, גם בסוף. מתרצת הגמרא, ההיא בהודעה שבהלל. מה שכתוב שהקורא בהודעה, הרי זה מגונה, זה בכלל לא מתייחס להודעה של העמידה, אלא אדרבה, בעמידה זה טוב, תחילה וסוף, צריך לכרוע גם שם וגם שם. מה שכתוב שהקורא בהודעה, הרי זה מגונה, זה מדבר על ההודעה שבהלל, שם אומרים, הודו להשם כי טוב, כי לעולם חסדו, שם זה מגונה. שואלת הגמרא והתניא קוראה בהודעה ובהודעה של הלל, הרי זה מגונה. עכשיו אתה לא יכול להסביר שהמילה הודעה הראשונה זה הודעה של הלל, כי כתוב אחר כך בפירוש ובהודעה של הלל. אז מה זה הודעה הראשונה? משמע של התפילה. כי תניא היא בהודעה דברכת המזון. ההודעה ששם גם לא מתייחס לתפילה, אלא בהודעה של ברכת המזון, כשברכת המזון אומרים נודה לך השם אלוקנו על שהנחלת לאבותינו, שם לא יכרע, ואם קורא הרי זה מגונה, כי לא תקנו קריאה בברכת המזון. וכך גם לא תקנו קריאה בהודעה של ההלל. אבל בעמידה, אדרבה, טוב שיכרע תחילה וסוף. נעבור כעת למשנה. המתפלל ותאה סימן רע לו, ואם שליח ציבור הוא סימן רע לשולחיו, מפני ששלוחו של אדם כמותו. אמרו עליו על רבי חנינה בן דוסה שהיה מתפלל על החולים ואומר זה חי וזה מת. אמרו לו מניין אתה יודע? אמר להם אם שגורה תפילתי בפי יודע אני שהוא מקובל. ואם לאו יודע אני שהוא מטורף. אדם שמתפלל וטעה במילים של התפילה, התבלבל במילים של התפילה, סימן רע לו. לא מדובר על אדם שעכשיו חזר בתשובה ומתחיל ללמוד איך להתפלל וממילא יש לו גם בלבולים. פה מדבר על אדם שהוא בדרך כלל בקי בתפילה, רגיל להתפלל. אבל פתאום מצא את עצמו שנסחף למקומות אחרים, התחיל פה, גמר שם, התבלבלו לו המילים. זה סימן רע, כלומר שבשמיים לא מקבלים כל כך את התפילה שלו, וכאילו מפריעים לו, מכניסים לו בלבולים בפנים. ואם שליח ציבור הוא, סימן רע לשולחיו, מפני ששלוחו של אדם כמותו. שליח ציבור הוא השליח של כל הציבור, ואם הוא מתבלבל בתפילה, סימן שהתפילה של כולם היא לא כל כך מתקבלת עכשיו בשמיים. דוגמה לכך, מביאה הגמרא מעשה מרבי חנינה בן דוסה, שהיו מבקשים ממנו להתפלל על החולים, וכך שהיה מתפלל, היה אומר, התפילה התקבלה והוא יחיה. וכך היה, היו רואים שאחר כך חי. פעמים שהיה אומר, מה לעשות, התפילה שלי לא התקבלה. והוא חס ושלום עתיד להיפטר מהעולם, וכך היה. שאלו אותו, איך הוא יודע? זה נבואה, זה רוח הקודש? אמר לו, יש לי סימן. אם כשאני מתפלל שגורה תפילתי בפי, כלומר המילים זורמות בצורה רציפה,
אז אני יודע שהשמיים פתוחים והתפילה מתקבלת. אם אני רואה שהמילים נתקעות ואני מתבלבל בדברים, יודע אני שהוא מטורף. מי זה הוא? או המילים של התפילה שהיא מעורבבת, ממילא גם האדם, או שזה הולך בפשטות, הולך יותר על האדם, שהוא מטורף, לא הכוונה מטורף בדעתו, אלא הכוונה שהוא מעורבב, כלומר, שבשמיים גזר הדין שלו לא הולך לכיוון טוב, אלא הולך לכיוון מבולבל, לכיוון שלא יצא לו טוב מזה. נעבור לגמרא. שואלת הגמרא, ההיה, על מה זה הולך? מה שכתוב המתפלל ותאה סימן רע לו, על איזה תפילה זה הולך, שזה סימן רע. אמר רבי חייא, אמר רב ספרה, משום חד דברי בי באבות. שעיקר מה שכתוב המתפלל ותאה סימן רע לו, זה האדם שתאה בתפילת אבות. למה זה כל כך גרוע דווקא שם? כי אמנם הוא פותח בדברי שבח, אבל עצם זה שהתבלבל שם, זה כמו אדם שבא לפני המלך, רק מתחיל לדבר, המלך אומר לו, תשמע, תעזוב אותי, אני לא רוצה לשמוע אותך. אז ככה, כשהוא מתבלבל באבות בתחילת התפילה, אז נאמר שזה סימן רע לו. איקא דמיתנא לאברייתא. יש שאמרו את דברי רבי חייא על הברייתא. מה כתוב בברייתא? מתפלל צריך שיכוון את ליבו בכולן. ואם אינו יכול לכוון בכולן, יכוון את ליבו באחת. כלומר, דברי רבי חייא ברבה, דברי רבי חייא בשם רב ספרה, בשם חד דברי בי, הוא לא דיבר על העניין של אדם שמתפלל ותאה סימן רע לו שזה הולך על אבות, כי באמת זה שייך לכל התפילה כולה במידה שווה. רק מה שהוא אמר שבאבות זה הולך על הברייתא הזו. שבברייתא כתוב שצריך שיכוון את ליבו בכולן, כלומר בכל הברכות של תפילת העמידה. ואם אינו יכול לכוון בכולן, יכוון את ליבו באחת. יש אחת חשובה שלפחות שם תתאמץ ותשתדל שלא להתבלבל בכוונה. על זה הוא אמר, אמר רבי חייא, אמר רב ספרה, משום חד דברי בי באבות, שהברכה הראשונה היא הכי חשובה. ובאמת כתוב בהלכה שאדם שהתפלל ולא כיוון באבות, צריך לחזור שוב על התפילה. רק בכל זאת נפסק להלכה שגם אם הוא לא כיוון, לא חוזר. למה לא חוזר? שמא גם כשיחזור לא יכוון. אז מה יהיה בסוף? יחזור עוד הפעם ויחזור עוד הפעם? אבל מראש צריך להבין עד כמה חמור העניין, שמעיקר הדין לא יצא ידי חובה. אז גם אדם שיודע שראשו טרוד בעניינים, יתאמץ לכל הפחות באבות, ששם ייתן את ליבו וישים לב לכל מילה ומילה. נעבור לפסקה הבאה, אומרת הגמרא, אמרו עליו על רבי חנינה, זה ציטוט מתוך המשנה, שואלת הגמרא, מנה ענה מילה, אמר רבי יהושע בן לוידא, אמר קרא, בורא ניב שפתיים, שלום שלום לרחוק ולקרוב, אמר השם ורפתיו. פשט הפסוק, בורא ניב שפתיים, זה בורא את הדיבור של השפתיים, אבל על דרך הדרש דורשת הגמרא, בורא זה מלשון בריא. כשהניב שפתיים הוא בריא, כשנאמר בצורה נכונה, בצורה טובה, אז שלום שלום לרחוק ולקרוב, אמר השם ורפתיו, שזה סימן שהוא יתרפא. אמר רבי חייא בר אבא, אמר רבי יוחנן, כל הנביאים כולן לא נתנבאו אלא למשיא ביתו לתלמיד חכם, ולעושה פרקמטיה לתלמיד חכם, ולמהנה תלמיד חכם מנכסיו. אבל תלמידי חכמים עצמן, עין לא ראתה אלוהים זולתך, יעשה למחכה לו. אומר רבי יוחנן, כל הנבואות שדיברו הנביאים על הטוב שיהיה באחרית הימים, לא נתנבאו, אלא למשיא ביתו לתלמיד חכם, אדם שזוכה שביתו תתחתן עם תלמיד חכם, ולעושה פרקמטיה לתלמיד חכם, כלומר, תלמיד חכם שיש לו כסף, אבל הוא טרוד בלימוד, ילך עכשיו להתעסק, לפתוח חנות, אז אומר לו, אני אקנה בשבילך סחורה, ואני אמכור את כל הרווחים, תיקח אתה, אני גם ככה נמצא בחנות, נשים פה עוד מדף של כל הדברים שלך, ואני אשים קופה מיוחדת, זה נקרא עושה פרקמטיה לתלמיד חכם. ולמהנה תלמיד חכם מנכסיו, זה כבר מהכסף הפרטי שלו, מהנה תלמיד חכם מנכסיו. אז זה שכר גדול ועצום שנאמר בנביאים על מה שעתיד להיות טוב לכל הצדיקים, זה נאמר עליהם. אבל תלמידי חכמים עצמן, עין לא ראתה אלוהים זולתך, יעשה למחכה לו. זה עין לא ראתה, חוץ מהקדוש ברוך הוא, אפילו הנביאים עצמם, אין להם תפיסה והבנה בשכר שיקבלו הצדיקים עצמם, התלמידי חכמים עצמם, שעוסקים בתורה. היה בירושלים רבי נתן סלם, אביו של הרב אברהם סלם, שהוא ראש שיבת מאור התורה. והיה עוד תלמיד חכם שם, קראו לו הרב יום טוב, צדיק גדול, והוא ביקש ממנו
שהוא, בגלל שהוא כבר חולה ועומד להיפטר מהעולם, שהוא יטפל בענייני הקבורה שלו, כי אין לו מי שיטפל בו, והוא מבטיח לו בשכר, בתמורה לזה, שיבוא אליו אחר כך ויגלה לו איזה סוד מלמעלה, מהעולמות העליונים, מדרכי הנהגה של הקדוש ברוך הוא. אז הוא עשה הכל לשם שמיים, טיפל בו, ואחרי שנפטר אותו חכם, רבי נתן סלם חלם חלום, שהוא רואה את עצמו שמח באיזה חתונה, ופתאום קוראים לו, אומרים לו, רבי יום טוב קורא לך. והוא יצא משם מהחתונה והלך, ואמרו לו, הוא שאל איפה, אמרו לו, בית כנסת סופיוף, מי שמכיר את שכונת הבוחר, אם יש שם בית כנסת, שהיו הרבה לומדים שם. אז הוא עלה ורואה אותו שם, ואומר לו, מה אתה עושה פה? אתה כבר בעולם האמת. אמר לו, התחייבתי לך, באתי לגלות. אמר לו, טוב, נשמע, מה הסוד? אמר לו, אני רוצה לגלות לך, מה זה כוח של תורה? אמר לו, תדע לך, אדם שלומד תורה ובא לעולם האמת, יש עליו מעטפת שמתהרת אותו ומנקה אותו כמו חומר ניקוי, מהאבונות שלו. אמר לו, אתה רוצה לראות דוגמה? לקח אחד הספרים שהיה שם, פתח לו את הכריכה, קשקש על, על הכריכה מבפנים, ואחר כך אמר לו, אם יש לך תורה, אתה עושה ככה, הכל נהיה נקי. והוא באמת רואה, עושה ככה, כל הכתם הזה התנקה. אמר לו, זה תדע מה זה כוח של תורה, שהוא מטהר את האדם, שהכתמים של האבונות שעשה עליהם תשובה, הוא לא צריך אחר כך איסורים. במקום האיסורים, התורה מטהרת ומנקה אותו לחלוטין. זה דבר עצום, זה גם מסביר מה שהמקובלים בספר תארת הבית, הרב עובדיה מביא רשימה ארוכה של חכמי הקבלה, שאומרים שאף על פי שבשער הגלגולים יש כל מיני צומות וסיגופים וטעניות, מי שחטא בזה צריך כך וכך טעניות, בזה כך וכך טעניות, אבל הם כותבים כל זה רק לאדם שהוא עם הארץ ונכשל בחטא ועכשיו עושה תשובה. צריך להתנקות מכל הכתמים האלה, על ידי הצומות והסיגופים והאיסורים. אבל אדם שעוסק בתורה לא צריך את כל הצומות והסיגופים האלה, כי התורה עצמה מנקה ומטהרת אותו. אז שם באותו חלום רבי נתן סלם המחיש לו את זה, הראה לו מה שאתה רואה, יש כתם, ככה, עושים ככה, הכל מתנקה. זה אדם שיש בו תורה. חומר ניקוי, זה לפלאות לנשמה, זאת אומרת. טוב, זה אומר כאן, תלמידי חכמים עצמן, עין לא ראתה אלוהים, זולתך יעשה למחכה לו. זה מה שקדוש ברוך הוא יעשה למי שמחכה לו, מצפה לישועתו. ואמר רבי חייא בר אבא, אמר רבי יוחנן, כל הנביאים כולן לא נתנבאו אלא לימות המשיח, אבל לעולם הבא, עין לא ראתה אלוהים זולתך. ימות המשיח זה הזמן שבא משיח בן דוד, ויש משיח בן יוסף, ויש מלחמות, ויש גאולה, אבל יש את השלב הבא של חיי העולם הבא, שאז העולם מגיע לשלמותו ולתיקונו, כשבית המקדש בתפארתו ותחיית המתים, אז עין לא ראתה אלוהים זולתך, כלומר שם זה כבר עוד עליית מדרגה, שאפילו הנביאים לא ראו מה שעתיד להיות שם. ופליגה דשמואל, דאמר שמואל, אין בין העולם הזה לימות המשיח, אלא שעיבוד מלכויות בלבד, שנאמר כי לא יחדל אביון מקרב הארץ. שמואל אומר, בין העולם הזה לימות המשיח, זה רק שעיבוד מלכויות. כלומר, מסכימים שהעולם הבא זה עליית מדרגה מיוחדת. אבל ימות המשיח, אומר, זה לא, עדיין לא השלב של התגשמות נבואות הנביאים, אלא התגשמות נבואות הנביאים, זה נאמר על העולם הבא, ובימות המשיח, רק שעיבוד מלכויות, כלומר שיש לעם ישראל עצמאות, שאומות העולם יותר לא משעבדים בעם ישראל, שנאמר כי לא יחדל אביון מקרב הארץ. ואמר רבי חייא בר אבא, אמר רבי יוחנן, כל הנביאים כולן לא נתנבאו אלא לבעלי תשובה, אבל צדיקים גמורים, כלומר אדם שלא חטא מעולם, עין לא ראתה אלוהים זולתך. ופליגה דרבי אבהו, זה חולק על מה שאמר רבי אבהו, דאמר רבי אבהו, מקום שבעלי תשובה עומדים, צדיקים גמורים אינם עומדים. שנאמר, שלום שלום לרחוק ולקרוב, כך נאמר בפסוק, לרחוק ברשע והדר לקרוב. היה צריך להגיד קודם שלום למי שקרוב, אחר כך לרחוק. אלא רחוק זה אדם שהיה רחוק וחזר בתשובה. והקדוש ברוך הוא קודם כל אומר לו שלום, אחר כך אומר לצדיק מעיקרו. ולמה? כי אדם שעשה תשובה צריך לשבור הרגלים, לשנות הרגלים, זה יותר קשה מאשר אדם שהיה צדיק מעיקרו. לכן לדעת רבי אבהו, בעלי תשובה יותר גדולים. ולפי רבי יוחנן, הצדיקים גמורים יותר גדולים מבעלי תשובה. למה? כי זה היה לו חטא וניקה אותו, וזה מראש היה נקי לחלוטין.
ורבי יוחנן אמר לך, איך הוא יסביר את הפסוק הזה? הרי כאן כתוב לרחוק קודם. ורבי יוחנן אמר לך, מהי רחוק? שהיה רחוק מדבר העבירה מעיקרה. לא שהיה רחוק מהשם. לפי הפירוש הראשון, שלום שלום לרחוק, זה שהיה רחוק מהשם והתקרב. לפי רבי יוחנן אומר הרחוק, זה הפוך, שהיה רחוק מהעבירה וקרוב לשם, אז הוא ראשון קודם. ואחר כך הקרוב. ומהי קרוב? שהיה קרוב לדבר עבירה ונתרחק ממנו השתא. קרוב מה זה? שהיה קרוב לדבר עבירה ונתרחק ממנו עכשיו. שואלת הגמרא, מהי עין לא ראתה? אמר רבי יהושע בן לוי, זה יין המשומר בענביו מששת ימי בראשית. פשט המילים, זה נשמע כמו יין שהכינו אותו ושימרו אותו עם הענבים, ככה הוא שומר עליו שלא יתקלקל, ועד רבה רק משביח במשך הדורות מששת ימי בראשית. אבל הסוד של הדברים זה מדבר על סתרי תורה וסודות תורה. כלומר, דברים שנוגעים לסודות בריאת העולם וסודות תורת הסוד, תורת הקבלה, דברים שהם משומרים מששת ימי בראשית ואז התגלו. זה עין לא ראתה. רבי שמואל בר נחמני אמר, זה עדן שלא שלטה בו אין כל בריאה. יש מקום שקוראים לו עדן, ושום אדם בעולם לא ראה את המקום הזה עדיין. לכן נאמר, עין לא ראתה. שם התומר, אדם הראשון, איכן היה? איך אתה אומר שלא, שאף אחד לא ראה מעולם? אדם הראשון היה בגן עדן. שם התומר, אדם הראשון, איכן היה? בגן. ושם התומר, הוא גן, הוא עדן. אולי תחשוב, אם היה בגן, אז זה גן עדן, אז הוא היה בעדן. תלמוד לומר, ונהר יוצא מעדן להשקות את הגן. גן לחוד ועדן לחוד. כלומר, היה מקום מיוחד שקוראים לו עדן, והנהר היה יוצא מעדן ומשקה את הגן, והגן הזה נקרא גן עדן, שהוא הגן ששותה מים שיוצאים מעדן, הגן ששייך לעדן. אבל עדן עצמו, אפילו אדם הראשון, לא נכנס לשם. זה עין לא ראתה, זה רק לעתיד לבוא. תנו רבנן, מעשה שחלה בנו של רבן גמליאל. שיגר שני תלמידי חכמים אצל רבי חנינה בן דוסה לבקש עליו רחמים. כיוון שראה אותם, עלה לעלייה וביקש עליו רחמים. כלומר, הוא ידע שהם שלוחים מטעם רבן גמליאל שבאים לבקש שיתפלל, אז עלה מיד והתפלל. כיוון שראה אותם, עלה לעלייה שיוכל להתרכז שם לבדו וביקש עליו רחמים. בירידתו אמר להם, לכו שחלצתו חמה. מה זה שחלצתו חמה? כלומר שהוא ניצל על ידי החום. איך? יש מצב שהחולה כשמתחיל להיות לו חם ומזיע, זה סימן שהוא מתרפא עכשיו. שמעצמו הוא הגיע לחימום והזעה. אז אמר להם שהוא כבר חלצתו חמה, כלומר שנחלץ ממנו החום וממילא הוא חזר לבריאותו. אמרו לו, וכי נביא אתה? אמר להם, לא נביא אנוכי ולא בן נביא אנוכי, אלא כך מקובלני. אם שגורה תפילתי בפי, יודע אני שהוא מקובל, ואם לאו, יודע אני שהוא מטורף. ישבו וכתבו וכיוונו אותה שעה. כלומר, רשמו באיזה שעה זה היה, כשהוא אמר להם שעכשיו הוא עברי. וכשבאו אצל רבן גמליאל, אמר להם, העבודה, העבודה זה לשון שבועה בעבודת בית המקדש. לא חיסרתם ולא הותרתם, אלא כך היה מעשה. כלומר, זה בדיוק כמו שאמרתם, לא יותר ולא פחות. אלא כך היה מעשה, באותה שעה חלצתו חמה, ושאל לנו מים לשתות. כלומר, היה בלי הכרה, ובדיוק באותו זמן הזיע, והזיעה הזאת ציננה לו את הגוף, וכך הוא התעורר וביקש מים לשתות. שזה כבר סימן שהוא יצא מהמשבר של החולי. ושוב מעשה ברבי חנינה בן דוסה, שלח ללמוד תורה אצל רבי יוחנן בן זכאי, וחלה בנו של רבי יוחנן בן זכאי. אמר לו, חנינה בני, בקש עליו רחמים. ויחיה, כלומר היה במצב של סכנה. אז ביקש ממנו, אף על פי שהוא בא אליו כתלמיד, ללמוד תורה. אמר לו, תבקש עליו רחמים ויחיה. הניח ראשו בן ברכיו וביקש עליו רחמים וחיה. אמר רבי יוחנן בן זכאי, אלמלא הטיח בן זכאי את ראשו בן ברכיו כל היום כולו, לא היו משגיחים עליו. אמר על עצמו, אם אני הייתי לא כמוהו, שהוא שם את הראש כמה דקות והתפלל וכבר התקבלה תפילתו. אני אפילו כל היום הייתי מתפלל, לא היו מתייחסים אליי. אמרה לו אשתו, וכי חנינה גדול ממך? רבן חנינא בן זכאי היה גדול הדור, היה מרביץ תורה ברבים. אמר לה, לאו, אלא הוא דומה כעבד לפני המלך, ואני דומה כשר לפני המלך. כלומר,
רבי חנינא בן דוסא, מחמת קדושתו וצדקותו ופרישותו היתרה, שהיה דבק בעבודת השם, בדברי חסידות וקדושה ותפילות ולימוד תורה, אז הוא היה כמו בן בית אצל הקדוש ברוך הוא. יש עבד לפני המלך ויש שר לפני המלך. השר, כשרוצה להיכנס לפני המלך, צריך לתאם זמנים. אבל העבד שנכנס צריך לנקות את האבק, לסדר שם, מתי שרוצה נכנס, אפילו שהמלך יושב עם העסקים שלו, אבל הוא המשרת, דופק בדלת, נכנס, מגיש קוסטה, פה מסדר, פה זה, הוא לא כמו השר שיש לו טקס שלם עד שהוא נכנס. אז נכון שהשר מעלתו יותר חשובה, אבל העבד יש את העניין הזה של הקרבה היתרה למלך יותר מאשר השר. והוא אמנם לא היה בדרגה של רבן יוחנן בן זכאי, אבל מתוך שהיה משמש את המלך כל כך, שכל חייו זה רק התבטלות לרצון השם, כמובן שגם יוחנן בן זכאי היה בדרגות האלה, אבל היה משהו מיוחד ברבי חנינא בן דוסא, לכן תפילתו מתקבלת יותר. ואמר רבי חייא בר אבא, אמר רבי יוחנן, אל יתפלל אדם אלא בבית שיש שם חלונות, שנאמר, וקווין פתיחן לבעליתה נגד ירושלים. למה חשוב להתפלל בבית שיש חלונות, ולא באולם שהוא סגור לגמרי? בית, בלשון חז"ל, הכוונה חדר, חדר שיש בו חלונות, כי על ידי שיש חלונות, אז הוא רואה את השמיים ומכוון תפילתו לבורא עולם. כלומר, על ידי כך, יותר מרגיש שכל כדור הארץ הוא איזה נקודה בכל הבריאה כולה. רואה את השמיים, אז יש לו יותר קשר, יותר חיבור. כמו שנאמר אצל דניאל, וקווין פתיחן לבעליתה, היו לו חלונות פתוחות בעליית הגג, נגד ירושלים, לכיוון ירושלים. אמר רב כהנה, חציף עליי מן דמצלה בבקתה. כלומר, חצוף עליי אדם שמתפלל בשדה. כי שדה זה מקום פתוח, והאדם מרגיש סוג של פורקן, כאילו עכשיו הוא משוחרר. בתפילה צריך להרגיש יותר יראת שמיים, יותר כובד ראש. ואדם שמתפלל בשדה, אז מרגיש שהכל ככה סוג של שחרור. התוספות פה מקשים, חציף עליי מן דמצלה בבקתה, ואם תאמר, הכתיב ויצא יצחק לסוח בשדה. אם זה גרוע כל כך, אז איך יצחק יצא להתפלל בשדה? הרי הוא תיקן תפילת מנחה. יש לומר, דעתה מיירה בהר המוריה. כי דאמרנן בפסחים פרק האישה, לא כיצחק שקראו שדה. יצחק קרא שדה להר המוריה. הר זה לא שדה, זה לא בקעה. בפועל זה היה הר, רק הוא קרא לזה שדה. לכן כתוב, ויצא יצחק לסוח בשדה. אבל בפועל זה היה הר, וכשיש הר, אדם עומד מול כמין קיר ומתפלל. ואמר רב כהנא, חציף עליי מן דמפרש חטאה, שנאמר, אשרי נשוי פשע כסוי חטאה. אדם שהולך ומספר לכולם על החטאים שלו, זה גרוע. למה? אשרי נשוי פשע כסוי חטאה, שהוא מכסה את חטאו, לא מפרסם את חטאו. מדוע זה כך? נראה כאילו הוא מתגאה בחטאים שלו. אבל זה מדבר על אדם שמספר לאנשים, עשיתי ככה, עשיתי ככה. אבל אדם שבבידוי מפרט את החטאים שלו בינו לבין בורא עולם, אדרבה, כך ראוי לעשות. וחטאתי נגדי תמיד, כתוב אפילו עבירות שעשה להם תשובה בעבר, מזכיר אותם שוב ביום הכיפורים הבא, עוד הפעם מתוודה עליהם. וחטאתי נגדי תמיד, שהוא מפרט את החטאים לפני הקדוש ברוך הוא, אבל זה בינו לבין הקדוש ברוך הוא. אבל כלפי אחרים לא מספר על דברים לא טובים שהיו בעבר, אלא אדרבה מצטער עליהם, מתחרט, וככה כשאדם עושה תשובה אמיתית שזה חרטה לעבר, קבלה לעתיד, נעשה טהור ונקי וזך לפני הקדוש ברוך הוא, כשיש את השלבים של חרטה לעבר, קבלה לעתיד ווידוי. מתוודה גם בפיו, מפרט את החטא בדיבור, ובאמת עוזב את החטא. אז נעשה זך ונקי, עליו נאמר, ורשעת הרשע לא תיזכר לו ביום משפטו. אפילו לא מזכירים לו מה עשה. זה חסד שעשה איתנו הקדוש ברוך הוא, שנתן רשות להיכנס, נקרא לזה לארכיון של הסרטים, של כל מה שצילמו אותו בחיים, ולמחוק את כל הדברים השליליים שעשה בעבר, וכך נעשה נקי וזך.